המכשיר הזה שאתם רואים פה עכשיו, זה מכשיר שהוא לא חדש, אבל אתם רואים אותו בעצם פעם ראשונה. זהו הנוביה Z9 של חברת ZTE. מדובר במכשיר שנראה מאוד יוקרתי, שמגיע עם מפרט לא רע, בעצם מעבד סנאפדרגון 810 של חברת קוואלקום. מגיע בשני שתי תצורות, אחת עם 3 ג'יגאבייט רם ו-32 ג'יגאבייט רום, ואחד יותר יקר עם 64 רום ו-4 ג'יגאבייט רם. מה שיפה במכשיר הזה זה הבזל. שימו לב, המכשיר הזה ממש מגיע מקצה לקצה, כמעט ולא רואים את הבזל בצד. לעומת זאת, זה בא על חשבון אובי. המכשיר הזה הוא 9 מילימטר אובי, קצת עבה. מרגיש נוח ביד, קצת כבד, נראה מאוד יוקרתי. מסך 5.2 Full HD. כשאנחנו מדברים על מצלמה של 16 מגה פיקסל מאחורה, שמסוגלת לצלם וידאו ב-4K או ב-Full HD, יכולה גם 120 פריים פר סקנד. המצלמה הקדמית, מצלמה של 8 מגה פיקסל, סוללה של 2900 מילי אמפר, וזה לגבי הנושא הזה. הפיצ'רים נחמדים שיש במכשיר הזה מבחינת המסך, הוא בעיקר משחקים באזור של הבזל. שימו לב, אם אני מעלה את האצבע מצד אחד לצד שני, אני יכול מלמטה למעלה, אני יכול בעצם להחליט על משהו שיקרה. במקרה הזה הקונטקטים נפתחו. אם אני אעשה מלמעלה למטה, אני מפעיל משהו אחר. במקרה הזה זה ההודעות. אותו דבר בצד השני, אם אני אעשה מלמטה למעלה, אני פותח פה את המצלמה, והפוך, מלמעלה למטה, עוד משהו שאפשר להחליט עליו. יש פה בקיצור 4 אופציות. דבר נוסף שאפשר לעשות עם שתי הידיים, אם אני מוריד ומעלה את שתי האצבעות, אז שימו לב שהתאורה במסך משתנה. והדבר האחרון זה שאם אני משפשף בצד אחד 3 פעמים, שימו לב ל-X הזה, זה אומר שעכשיו סגרתי את כל האפליקציות ברקע. אז זהו הנוביה Z9 של ZTE. המחיר לצרכן של הדגם היקר, 500 יורו.